לכם תלמידים, אכלתם פיצה בשבת, היום נלמד על פיקסל אחד גדול ועל פיקסל אחד ממש ממש קטן. כמה זה 5 פיקסלים כפול 2 פיקסלים? מישהו חושב שהוא יודע את התשובה חוץ מלוי? כן, לוי. 15? כן, התשובה לא נכונה, לא אכלת פיצה על הבוקר. אני אכלתי פיצה עם חזיר. אתה אוכל גם רגלי טוב, צפרדעים. מי המתנחל? לצרפתי אני אתקשר לסוכנות היהודית. סנטו דיו, איך אתם מדברים? כופל. יא מתנחל, עוד פעם פינו אותך מהקרוון שלך? קלח צרפתי. חבורת כחניקים זבי חותם, עכשיו אני מבין למה בקי לא רוצה ללמד אתכם ובאצ'י פברקה ניתוח. תעופו לי מהפיצריה למשה קן המנהל וקחו איתכם גם את השקטה עם הקפוצ'ון הכתום.